כוכב אואזיס. תושבי אואזיס ניחנו בכוחות קסומים של בעלי חיים. בחצי הכדור הכחול חי שבטי הגחלילית, קרקל, דבס, דורבן ולמון. ובחצי האדום שבטי העטלף, זיקית, תומה, איילי הבר וארוכי הזנב. כל שבט חי בנפרד, והדבר היחיד המשותף להם היה הפחד מפני המפלצת הגדולה מאואזיס, שלא הבדילה בין שבט לשבט וטרפה מכל הבא ליד. עד שקם גיבור אחד שאסף את הלוחמים האמיצים מכל שבט, ויחד הם יצאו להילחם במפלצת האיומה. המפלצת הוכנעה, רק ביצה אחת נשארה מוגנת, זכר לניצחון המפואר. מאז, מדי שנה, נחגגים באואזיס המשחקים הקדושים. תושבי אואזיס, המשחקים הם קדושים, ובכל שנה, בראשון לחודש הירח הסגול, יעדו ויבואו הטובים והאמיצים. הם ישחקו באומץ, תחרויות של כוח ועוצמה, מפגן של יכולות, אחדות והרמוניה. וכל הזמן כמעט נגמר